היה ראש עיר אחד שהגיע לבית ספר. אמרו לו, כבוד ראש העיר, תראה איך הבית ספר נראה, כיסאות בקושי עומדות, שולחנות שבורים, תעשה טובה, תביא תקציב, נסדר פה את הבית ספר, תראה איך הוא נראה. הוא אמר להם, מצטער להגיד לכם, המצב קשה, אין תקציב, תחכו ראש העיר הבא, אולי. טוב, הוא מסיים את הבית ספר, לאיפה הוא הולך, הזמין אותו לביקור בבית חולים. מראים לו את הבית חולים, מראים לו, תקשיב, יש חוסר במיטות, חוסר במכשירים, חייבים עזרה. הוא אומר להם, מה הבעיה? קחו תקציב לפה, תקציב לשם. הביא להם כל מה שהם צריכים. העוזר שלו אמר לו, תגיד, אתה לא מתבייש? לבית ספר אמרת, אין כסף, בכית להם וזה, האמינו לך, הכל טוב. פה אתה בא, שופך להם כסף? מה אתה, על מי אתה בא לשקר? הוא אמר לו, תקשיב טוב, לבית ספר כבר הייתי, ולשם אני יותר לא יחזור. אבל לבית חולים, אתה לא יכול לדעת מתי אני אגיע לשם. אז אני צריך לדאוג להם. אז הרבה פעמים, אתה יכול לראות משהו, ואתה לא מבין, אתה רואה, הוא אומר אין כסף, לזה הוא אומר יש כסף, אתה לא יודע למה. אבל פתאום כשאתה נכנס לתוך התמונה, אתה רואה כמה האדם משוחד לעצמו, כמה הוא אוהב את עצמו, וזה מה שאנחנו צריכים להיזהר.